שלום, היום אני הולך לסקר את עדשת ה-60 מילימטרים של סיגמה במפתח צמצם של f2.8. זוהי עדשה מסדרת הארט של סיגמה שמגיעה בשני תצורות, אחת לחיבור ה-E-mount של סוני והשנייה לחיבור המיקרו 4x3 של מצלמות פנסוניק ואולימפוס. היא כמובן מגיעה כאמור באורך מוקד של 60 מילימטרים שהוא משתווה לכ-90 מילימטרים בפול פריים. אתם יכולים לראות כאן את הצמצם, את הכיתוב של 60 מילימטרים, מפתח צמצם של 2.8 DN ופילטר בקוטר של 46 ו-Made in Japan. מאחורה ניתן לראות את המכסה של החיבור עצמו. העדשה מגיעה ביחד עם לנסוד שהוא מגן שמש. זו אחת מן 3 עדשות שמגיעות בסדרה הזאת, אחת באורך מוקד של 19 מילימטרים, השנייה ב-30 והעדשה הנ"ל באורך מוקד של 60 מילימטרים. הפאץ' עצמו גם יש לו אפשרות להיצמד לחגורה שלכם, ככה שאם אתם רוצים לקחת את העדשה לצדכם ולא לשים אותה בתוך התיק שלכם, זו עוד כמה אפשרות. כהשוואה לדוגמה לעדשת הסוני 55-210 מילימטרים שנמצאת כאן מימין, ניתן לראות עד כמה עדשת הסיגמה יותר קטנה וקומפקטית, היא גם הרבה יותר קלת משקל, היא שוקלת כ-200 גרם לעומת 390 גרם של עדשת הסוני. בשני התמונות הנ"ל צד לצד ניתן לראות שהצלחתי להגיע בקירוב לאותו אורך מוקד של 88 מילימטרים, בעדשת הסוני מצד שמאל, ועדשת הסיגמה כמובן נשארת באורך מוקד קבוע של 90 מילימטרים או 60 מילימטרים בקרופ. אז אם נסתכל על התמונה הנ"ל ונלך יותר קרוב, לדוגמה לאזור הדשא כאן, באזור הספסל, נעשה עוד קירוב. אפשר לראות שעדשת הסיגמה יותר חדה באזור דשא, גם באזור הספסל, גם את הפח ניתן לראות הרבה יותר בבירור בסיגמה. אם נלך קצת לכיוון החיצוני של התמונה, נעשה תקריב על הפסל, נאשר פה את התמונה. אפשר לראות שהסיגמה מצליחה לייצר פה תמונה יותר חדה. נלך לכיוון מטה. נוכל לראות גם פה שהדשא יותר חד וברור, כמה מדרגות והאבנים נראים יותר בבירור ויותר חד. כמובן שאין השוואה בין שני העדשות האלה, הן שונות ומשונות בכל קנה מידה, אחת עדשת זום ואחת עדשת אורך מוקד קבוע, שהיא עדשת פריים כמובן, אבל בכל זאת רציתי לעשות השוואה קטנה בין שניהם. היתרון של עדשת הסוני הוא כמובן האפשרות לעשות זום הרבה יותר גדול לעבר האובייקט שלכם. כמו שאנחנו רואים כאן, התמונה של הסוני מצולמת בתקריב המקסימלי שלה של 210 מילימטרים, שהוא מושווה ל-315 בפול פריים, ועדשת הסוני נשארת באורך שלה 60 מילימטרים שלה. אם נעשה תקריב מהבחינה הזאת לכיוון האזור, כמו של התמונה של הסוני, נעשה השוואה קטנה כזאת ככה, אנחנו יכולים לראות שבקו הדשא פה מעד סוני מצליחה בקושי, באמת בקושי לייצר פה תמונה יותר חדה, ויש לזכור שהתמונה הזאת הרבה יותר נמצאת בזום. אם נלך קצת לאזור האספל פה של האבנים, אפשר לראות שהסיגמה יותר חדה פה, אבל זה כנראה עניין של פוקוס כבר. אבל באזורים האחרים פה, עדשת הסיגמה עדיין מצליחה לייצר פה קצת חדות יותר גבוהה, למרות שהסוני מצלמת פה בצמצם של 6.3. קשה לי להגדיר באמת איזה תמונה מייצרת פה איכות יותר טובה, למרות שכמובן היתרון הוא ענקי עבור התמונה הזאת של עדשת הסוני. טוב, בכל מקרה, צריך להביא לה איזשהו יתרון מסוים.
עדשת הסיגמה לא חפה ממוזריות משלה. אם מקשיבים בקירוב, ניתן לשמוע את הרכיב המכני של הפוקוס שם בתוך העדשה שמתנדנד. אך אין דאגה, זה תקין, זה מופסק ברגע שהעדשה מחוברת לגוף עצמו. כאן לראות כמה צילומי דוגמה מהסיגמה. העדשה שאמורה להיות מאוד מאוד טובה לתמונות פורטרטים. אך לא רק, היא כמובן תהיה פחות רלוונטית לצילומי פנים, אבל בחוץ השמיים הם הגבול. מבחינת וידאו, העדשה לא מצוידת בעיצוב תמונה, וניתן לראות תזוזות קטנות בתמונה, גם כשהמצלמה נמצאת על מיני טריפוד כזה. פה היא מורזקת בידיים, אז זה סביר שיהיו תנודות פה ושם. מבחינת הפוקוס של עדשת ה-60 מילימטרים, הוא עובד בצורה מאוד טובה, לפחות לפי מה שבדקתי. הפוקוס המינימלי מתבצע ממרחק של כ-50 סנטימטרים, כחצי מטר. קחו את זה לתשומת לבכם, אם אתם מנסים להתביית על אובייקט יותר קרוב מזה, זה כנראה לא יתפקס לכם, כדוגמה הזאתי. מעבר לזה, הפוקוס צריך לעבוד בצורה מאוד טובה, בדומה לעדשות הסוני. עוד נושא שאני רוצה לעבור עליו זה צילומים בתנאי תאורה נמוכים. העדשה הזאת כאמור מגיעה עם צמצם שנפתח עד f2.8, שזה לא הצמצם הכי רחב שאתם יכולים למצוא בעדשות, אבל היתרון הענקי של העדשה הזאת, מלבד הקומפקטיות שלה וקלות המשקל, זה החדות של התמונה שהיא מייצרת מקצה לקצה. לסיכום אני רוצה רק להוסיף שבעיקרון בחרתי בעדשה הזאת משני פרמטרים. אחד זה הגודל שלה וקלות המשקל שלה כמו שציינתי, וגם המחיר שלה. בהשוואה לעדשות פריים אחרות, במיוחד מסדרת הארט של סיגמה, היא הרבה יותר זולה. יכול להיות בגלל שהיא כבר עדשה לא כל כך חדשה, היא יצאה לפי מה שזכור לי בשנת 2013, זה עדיין לא פוסל אותה מאיכות התמונה שהיא מציגה, ואני מאוד מצפה להשתמש בה בזמן הקרוב ובעתיד. תודה רבה שצפיתם, להתראות.